אחרי פרקשן, זה אין את הזה, לפני הפרקשן אין את הזה, זה כי זה יש פרקשן, לא צריך. עוד פעם, בתוך הסולו, תעשו כאילו סולו ונקרא. כן, אפשר. אבל בשני כבר לא, שני זה בסוף. לא, שני זה סוף, הראשון. בוא נשלח לך, כולם את ה... את הקורת אולי את הווס? את הווס, כן? לא עושה בווס.